טוב, שי, סיכום שלך על המשחק. שום מחצית ראשונה מדקה 15-16, נכנסנו למשחק, וזה לא צריך לקרות, כי אנחנו צריכים להיכנס למשחק כבר, כבר מהדקה הראשונה. שבחלק השני של המחצית הראשונה שחקנו פשוט פנטסטי, הגענו להמון המון מצבים, אבל אנחנו צריכים להכריע את המשחק, ולא עשינו את זה. תקופה עמוסה, צריך לדעת לתמרן עם השחקנים, לא לבכות על הנהדרים, ומילה טובה לשחקנים, המחויבות שלהם והגישה הייתה גישה מצוינת, צריכים לדעת לחלק נכון את הכוחות. צריך גם להגיד את האמת, לא הגיע לנו יותר מנקודה, אבל אנחנו כן בגישה טובה, מאוד מאוד מרוצים מדברים מסוימים שעבדנו וראינו אותם היום. החזקנו בכדור, מחצית ראשונה 72%, שזה נתון מצוין. אני צריך לפרגן לנתניה, נתניה קבוצה טובה, עושה את הלחץ כמו שצריך, והלאה, נקסט, משחק הבא. באמת משחק הבא, מכבי פתח תקווה, כאן שוב בטדי. נראה שהשלוש נקודות מאוד חשובות. כן, בית"ר ירושלים כל הזמן. זה לא משנה עם איזה סגל היא משחקת, וזה לא משנה כמה נהדרים יש. צריכים להסתכל על מי שמשחק. ברור, משחק מאוד מאוד חשוב. כמו כל משחק אצל בית"ר. אם נשחק כמו ב-35 דקות הראשונות של חצי שני, ועוד מספר דקות במחצת השנייה, אני יכול להיות רגוע. אבל מכבי פתח תקווה, קבוצה טובה, מאומנת. יש לנו שני משחקים מאוד חשובים שבהם אנחנו נצטרך לעשות הכל כדי להביא את הנקודות ולהסתכל רק על השחקנים שנמצאים. מדברים תמיד על זה שיש לחץ בבית"ר ירושלים, אבל בוא תספר לנו, כי יחד עם הלחץ הזאת נראה שיש איזושהי בועה שהשחקנים מרגישים שיש שם אווירה טובה ומנסים גם לנטרל קצת רעשים. כשאתה מאמן כדורגל בכלל, אתה צריך שהקבוצה שלך תדע לנטרל רעשים, בביתר ירושלים בפרט, שהאווירה מצוינת בביתר. לא מחסירים מאיתנו כלום, השחקנים נהנים להגיע, אני נהנה לבוא ולראות אותם כל הזמן. אחד הדברים שאני מאוד אוהב אצלהם, שאולי הדבקנו אותם, אף אחד לא משתמש בתירוצים, וזה הדבר הכי חשוב, וזה ככה צריכה להתנהל קבוצת כדורגל, במועדון גדול כמו ביתר. צריכים להסתכל על מה שיש ולהמשיך הלאה. השם ביתר ירושלים הוא שם מחייב. השם הזה בסופו של דבר, לא רק השם יספיק להביא נקודות, אבל כשאני רואה את הרצינות של השחקנים ואני רואה את הגישה החיובית, אז דברים טובים יגיעו. טוב, עידן, סיכום שלך בדברים שאתה לוקח מהמשחק הזה. קודם כל, אנחנו חצי ראשון היינו טובים, אני חושב, חוץ מהכמה דקות בהתחלה. עוד פעם, כמו שאמרתי, גם נגד הפועל תל אביב, אני לא אוהב הפער סיים בתיקו. אני אפילו שומע את זה, אבל זה מה שהיה, היינו נגד קבוצה טובה מאוד, שגם באה, שיחקה לחצה גבוה, והיה לא קל, אבל אני באמת חושב שאם היינו יותר חדים בסיומת שלנו, גם אני וגם מיכאל וגם עוד כמה שחקנים שכן הגיעו, היינו צריכים לצאת המשחק הזה, אבל זה כבר היסטוריה ואנחנו עם הפנים קדימה ליום רביעי. בוא נדבר עם כבר, אנחנו עם הפנים קדימה יום רביעי, משחק נגד מכבי פתח תקווה. הרגשה שצריך לראות שצריך 3 נקודות. קודם כל, אנחנו בית"ר ירושלים, אנחנו כל מסע צריכים לנצח, אין בכלל שאלה. יש לנו סגל טיפה חסר, פציעות, מורחקים, לא הכי אידיאלי, אבל כל אחד שעולה עם החולצה של המועדון הזה, חייב לתת 100%, חייב להיות טוב, ואני בטוח שאנחנו בדרך הנכונה, להיות קבוצה יותר חזקה, יותר טובה, עוצמתית יותר, וזהו. עידן, אחרי גול השוויון, היה נראה שהשני ממש שם בדרך. אני באמת חושב שאחרי 10 דקות נראינו טוב, ככה אנחנו צריכים כל הזמן להיראות. אנחנו בסוג של התחלה חדשה, של צוות אימון חדש, שחקנים חדשים, וזה לוקח זמן. אני לא אוהב את המילה תהליך, כן? אני גם אף פעם לא אומר את זה, אבל אנחנו באמת עובדים כל השבוע כדי לבוא וכדי להיראות טוב, כמו שנראינו פרקים מסוימים, ואני בטוח שהעתיד שלנו יהיה טוב יותר. אני בטוח, מאמין, שגם השחקנים וגם הצוות ביחד נרים את המועדון לאן שהוא אמור להיות, חייב להיות, וזה יקרה עוד מעט.